הנסיכה יערית, כתבה ריקי זקן. אני הכרתי נסיכה אמיתית, ולנסיכה שהכרתי קוראים יערית. יום אחד היא צנחה ממיטתה, הישר אל תוך חלוני. נסיכה יפה מהאגדות, לא האמנתי שזה יכול להיות. חשבתי שראיתי ציפור, אשר גלשה על קרן אור, הישר אל תוך חלוני. שלום לך ציפורה, אמרתי, לא ענתה היא, שמי יערית. שמלתה נוצצת והיא מחייכת. הנסיכה יערית, יפה ואגדית. נרדמה היא וחלמה לפגוש נסיך, והתעוררה הישר אל תוך חלוני. חיוך לאדום ועיני התכלת, היא משאירה נשיקה ונעלמת.